יש כאן הרבה מאוד חברות שאני מכירה מהרבה מאוד צמתים בחיים שלי ב5 שנים האחרונות, אבל אני דווקא רוצה להתחיל ממישהי שפגשתי כאן, שהיא מכירה אותי מהעבר לפני המון שנים, 15, 18 שנה, משהו כזה, אולי 20 אפילו. לא? אוקיי. אני נסעתי לעמק יזרעאל, ועשיתי כתבה על בית כנסת ביישוב שלה. ואני לא זוכרת אם סיפרתי לה או שהיא גילתה את זה אחר כך, אבל הכתבה הזאת לא התפרסמה תחת שמי, אסתי, התפרסמה תחת שם של בחור אחד. והאמת שאני אפילו לא זכרתי, ופגשתי אותה לפני שנה או שנתיים בפתח של הכנסת, והיא הזכירה לי כמה זה זעזע אותה, כמה היא חשבה אז שזה מציאות בלתי מתקבלת על הדעת, שאיך יכול להיות שאישה תוותר על השם שלה, איך היא מסכימה לכתוב בשם של גבר. היום אני מבינה הכל, אבל אז לא הרגשתי בכלל שיש איזושהי בעיה. להפך, הייתי אסירת תודה, הייתי גרושה, הייתי חד-הורית, היה לי ילד, הייתי צריכה לממן לו את המורים הפרטיים, את הפלטה, את הסחירות, ומאוד מאוד שמחתי שיש לי עבודה, וכן, מבקשים ממני לכתוב בשם של גבר, אז מה? הם יהיו מבקשים ממני לכתוב בשם של כלב, לא הייתי מסכימה? מוקי, שם נהדר, הייתי שמחה מאוד. העיקר שבסופו של דבר אני יכולה לשלם לבעל הבית שלי והכל בסדר. היום אני נמצאת במקום אחר. היום אני נמצאת במקום שבו אני נאבקת על השמעת קול, על בחירה, ועדיין אני מתפשרת כל כך הרבה פעמים במקומות שאין לכם אפילו מושג. היום באתי לפה מאוד מאוד שמחה. קיבלתי את הוואטסאפ הבא, ממש היום בבוקר. בוקר טוב. אני רוצה להזמין אותך לאספת ועד שתתקיים במוצאי שבת הקרוב לאחר תפילת ערבית, שם נקבל החלטה לצרף אותך. לגבי נשים נוצפות, אין צורך ומיותר. זה הגבאי של בית הכנסת, מקווה שהוא אין לו פייסבוק. כנראה אין לו. הגבאי של בית הכנסת שלי. עכשיו, אני גרה בשכונה של חרדים, מודרניים, מה שקוראים, שכונה מעורבת, בית כנסת שהיה פעם של דתיים לאומיים, אז המחיצה שם עוד, כאילו זה לא קיר, זה מחיצה עם וילון, והיא בתוך הבית כנסת. אבל אני שנתיים מנהלת מאבק שירשו לי להיכנס לוועד של בית הכנסת. לוועד. לא להיות גבאית, לא להתפלל לפני עמוד, לא לקבל עלייה, לא כל הדברים האלה שנמצאים במקומות אחרים. לוועד של בית הכנסת שבו אם יחליטו להחליף את הווילון עם האחורים לווילון יותר אטום, יהיה לי מקום להגיד משהו. ואם יקטינו את עזרת אנשים, מה שעשו אגב בשנה האחרונה, כי אין שם אנשים למין כלוב כזה קטן, תהיה שם אישה שתגיד סליחה, לא נעים לנו לשבת ככה, אנחנו רוצות לשבת מאחורי הקיר, מאחורי המחיצה, אבל בצורה יותר מכובדת. שעושים קידוש, איזה אירוע בבית כנסת, שלא יהיה שולחנות רק לגברים, אלא יהיה גם שולחן לנשים. זה כל מה שאני רוצה. נו, מאוד פשוט, מה הבעיה? אנשים, באמת, בלי זקנים אפילו, מודרניים, שנתיים מאבקים, ואני צוחקת כי בתור חוקרת של מגדר אני יכולה להגיד שזה בדיוק אחד לאחד המאבק של הסופרג'יסטיות, המאבק שלא נבחרות, לא בוחרות, המאבק של נשים להיכנס לכל מוקד השפעה. והנה עכשיו, מה שעשיתי בסוף, בתור אסטרטגיה האחרונה, פשוט חיממתי עוד אישה, לא פמיניסטית. אמרתי לה, תקשיבי, תראי, שבוע שעבר היה איזה אירוע בבית כנסת, ובאמת היה נורא צפוף, ואנשים שם היו כלואות ככה. אמרתי לה, תראי, ולמה החליטו את זה? כי אף אחת מאיתנו לא נמצאת שם. אז היא גם רוצה. אז עכשיו הוא כבר מוכן אחת, אבל אין צורך בנשים נוספות. תודה. כן, מפחדים, קואליציה וזה, בסוף עוד באמת נחליט מי יחלק את העליות, כאילו זה יהיה...
אז אולי לחלק מכן, אולי עכשיו לא נעים לכם ואחר כך תחשבו על זה, אולי לחלק מכם תגידו בחייאת, מה היא מנהלת מאבק בתוך הבית כנסת? הרי דת, כאילו זה הסמל של ההדרה, זה הסמל של הפטריארכיה, זה הסמל של כל הרעות החולות שכולנו סובלות ממנו עד היום. עזבי אותך. וזה אולי באמת הייתה התקווה שהייתה לנשים פמיניסטיות בישראל, שהם חשבו שמצטרפות אליהן נשים פמיניסטיות חרדיות, איזה יופי. אבל צריכות להבין שיש פמיניסטיות חרדיות, ויש, ברוך השם, יותר ממה שהיה לפני 5 שנים, אבל המקום שלנו הוא מקום אחר. והמאבקים שלנו הם מאבקים אחרים. ובתשובה לשאלה שנמצאת בפתיח של ההרצאה הזאת, כן, יש מקום לשיתוף פעולה, ועוד איך. ויש כאן בחדר הזה נשים שמשתפות איתנו פעולה שנים, באמת. מה שסביונה אמרה, אני לא אשכח את זה. היא נתנה לי שמות של חברים שלה, והיא בעצמה התקשרה ושלחה מיילים, ואני התקשרתי לאנשים, תקשיבו, אני בן אדם, באמת לא חסר לי היום שום דבר. אני פשוט התקשרתי וקיבצתי נדבות. בשביל מה? בשביל שיהיה לי כסף לחלק פלייר, לשים לנשים בתיבת דואר, שאולי תיכנס בהם איזושהי הבנה שזה לא בסדר, שאין נשים במפלגות החרדיות שהן מצביעות אליהן בלי מחשבה. שאולי לפני שהן תצבענה בסוף למפלגות האלה, הן תחשובנה. והתקשרתי לאנשים שאני לא מכירה, וביקשתי כסף. זה משפיל, זה מבזה, זה לא כיף, ועשיתי את זה. והמשכתי לעשות את זה אחר כך עוד הרבה שנים. חמוטל נמצאת פה, יודעת מה עברנו ואיזה מחירים שילמנו כקבוצה ואיזה מחירים שילמתי באופן פרטי. קצת האישי והפוליטי, אתם יודעות, למי שלא מכירה. אז אני גדלתי בתל אביב כחרדית. אמא שלי חרדית, אבא שלי חרדי, סבים שלי, כולם, כאילו אנחנו מהחרדים האשכנזים, המקושרים, המסודרים, הכל היה בסדר. ילדה פריבילגית, תל אביבית, בת של מורה בסמינר, ולאט לאט איבדתי את הפריבילגיות שלי. התחתנתי והתגרשתי, לא כיף. כאילו, עוד לפני שהתגרשתי, ניסיתי להתגרש מהבן אדם הלא נכון, לקח לי 5 שנים עד שקיבלתי גט. אבא שלי חלה, היה צריך למכור את הבית, אז גם המעמד נהיה כבר פחות. אמא שלי עדיין מורה בסמינר, ואני, כשאני פוגשת את אמא שלי, כשאני אמלק, אני משתדלת שהיא לא תראה שאני אמלק, כאילו, זה ברמה הזאת נמצא. הייתי גרושה הרבה שנים, אחרי שכבר קיבלתי את הגט וניסיתי להתפרנס, וכתבתי בעיתונים חרדים תחת שמות של גברים בין היתר. ואז התחלתי להרוויח לאט לאט הפריבילגיות שלי מחדש. התחתנתי, כן, פעם שנייה, הצליח לי. סבתא שלי תמיד דאגה, איך את כל כך גבוהה, איפה תמצאי חתן. פעמיים הצלחתי למצוא גבוהים, ברוך השם. ולא רק זה, אלא שהבן זוג השני שלי היה עורך דין של הבן זוג הראשון שלי. זה סיפור אחר שהוא של הרצאה אחרת. אחרי הרבה שנים, זה סיפור לא באותו, סיפור ממש ארוך. ושוב, לא הייתי צריכה לרוץ אחרי שער הדולר, לא הייתי צריכה לחיות בחנק, ויכולתי לחשוב, ויכולתי להתנדב, והלכתי ללמוד. החלום שלי תמיד היה ללמוד. מאוד מאוד רציתי ללמוד. אני כל הזמן כשהייתי מראיינת אנשים והם היו מתפעלים מרמת ההשכלה, הייתי אומרת להם, כן, אני חרדית בורה, אפילו תעודת בגרות אין לי, אבל הבית החרדי שלי, אני על זה אסירה תודה לאמא שלי באמת, תמיד עודדה לקרוא, היה לי מנוי בספריית בית אריאלה, היה לי כמה מנויים, היום אין כזה דבר, אין אחייניות שלי, כאילו אני רואה מה שהן קוראות, זה רק מה שיש בספרייה של הבית ספר, וזה רק ספרים שאין בהם דמויות של נשים, וזה רק
שים את זה בצד. הלכתי ללמוד בבינתחומי בהרצליה, כי לא חשבתי שאני רוצה קריירה אקדמית אז. עשיתי שם תואר ראשון, תואר שני, עכשיו אני עושה כאן את הדוקטורט, אבל איפשהו באמצע היה בחירות של 2013, עוד קודמות, ושמעתי על אישה אחת בפתח תקווה, שפתחה עמוד פייסבוק, שקוראים לו לא נבחרות, לא בוחרות. קראו לה אסתי שושן, ולא הכרתי אותה. למרות ששתינו בעצם כתבנו באותו עיתון תחת שמות של גברים, כאילו היינו חברי מערכת, ולא ממש הכרנו זו את זו. וב-2013, יהיה שוק פה לאנשים, הייתי נגד, רק התחלתי את דרכי, ואמרתי בדיוק מה שכל החברות שלי היום אומרות, כאילו, מה פתאום, זה מבחוץ, הם עושים עבודה מאוד טובה, אם חס וחלילה ניקח להם את זה, מי יגן על הבנים שלנו, על הבעלים שלנו, על עולם הישיבות, על עולם התורה. אני זוכרת ששמעתי על הסיפור הזה בשיעור במשפט ציבורי, בבינתחומי, ואני קמתי ואמרתי לה, מרצה, תעזבי אותנו, תכף את תרצי לקחת מאיתנו את המחיצה. כל מה שאומרים, אמרתי הכל. אבל אחרי הבחירות האלה, נהיו כמה מעגלי נשים. לא ידענו מה זה מקינון, לא הכרנו את זה שזה איזושהי אסטרטגיה לשינוי חברתי, או איזושהי אסטרטגיה פמיניסטית של מעגלי נשים, של נשים שאוהבות מזה כוח, ממש לא. אבל ישבנו וכיתרנו על החיים, ופתאום הבנו, או לפחות אני הבנתי, שזה לא שהיה לי מזל לא טוב, שפעם היו לי פריבילגיות, ואחר כך איבדתי את הפריבילגיות, ולקח לי המון זמן להתגרש, והייתי צריכה לכתוב תחת שם של גבר, ובאמת, מזל לא משהו. לא כיף. לא. יש כאן איזשהו משהו מבני, יש כאן איזושהי בעיה ארגונית, יש כאן משהו שנוגע בכלל למצב של נשים חרדיות, שוואלה, הן לא נמצאות בשום מקום. אין, ישבו שם במעגל, כולן היו נשים, תואר שני ומעלה, נשים חזקות, אסרטיביות, עם מקצועות, מפרנסות, מג'נגלות, עושות, מתחילות לבשל ראש השנה, שבועיים קודם שתצלחנה לעשות את הדוקטורט ואת כל שאר הדברים שהן עושות, אבל הן לא נמצאות בשום מקום. כלום. אנחנו ישבנו באיזה מרתף תחוב בבני ברק, והתביישנו בכלל בזה שאנחנו חושבות על זה שאולי צריך שתהיינה שם נשים. למה? מה קרה? נכון. פמיניסטיות חרדיות צריכות לעשות הרבה מאוד פשרות, אבל הן צריכות לעשות את הפשרות שלהן במקום שיש שם איזשהו דיאלוג עם אלוקים. ואתם יכולות לצחוק ואתם יכולות להגיד, לי יש את הדיאלוג הזה איתו, ושם אני מוכנה לעשות את הפשרות. אבל במקום שגברים החליטו שהם לא רוצים שיהיו שם נשים, סתם, כמו בוועד של הבית כנסת, כמו במפלגות חרדיות, כמו במועצות ערים חרדיות. למה? למה שנקבל את זה? למה שלא נאבק על זה? והתחלנו להיאבק על זה. הסוף הוא לא כזה סוף טוב, המפלגות החרדיות רק מתחזקות, כאילו מבחירות לבחירות, כאילו קורה נס, למרות שיותר ויותר נשים מצטרפות, איכשהו יותר ויותר כוחם עולה. אבל אני רוצה להגיד, בתשובה לשאלה, האם יש מקום לפמיניסטיות חרדיות לשתף פעולה עם פמיניסטיות חילוניות, שבמאבק הזה באמת יש פה בחדר נציגות של נשים שמאוד מאוד עזרו לנו, מאוד. הסיפור של תמי בן פורת התחיל בבית של אתי לבני, ששם היא בכלל נתנה מקום לנו לספר את הסיפור הזה, ושם תמי בן פורת שמעה אותי מדברת והחליטה להגיש את הבג"ץ. אבל היו הרבה מאוד נשים, יותר נשים מהנשים ששיתפו פעולה, לנשים שאמרו, לא, מה פתאום? אנחנו נעזור לכן? אנחנו נעזור לכן כדי שתיכנסנה נשים למפלגות חרדיות? לא, תצביעו מרץ. וזה לא תשובה. כאילו, זו אולי תשובה, אבל היא תשובה לא טובה.
היה מאוד מאוד קשה לגייס נשים לתמוך במאבק הזה. והיום קשה מאוד לגייס נשים להבין שנשים חרדיות לא יכולות, גם אם הן פמיניסטיות וגם אם יש להן תואר שני במגדר, מבר אילן אגב רובן, הן לא יכולות והן לא רוצות להילחם בכל מופע של הדרה שקיים במדינת ישראל, גם אם הם חלק לא מסכימות לו. חלק כן מסכימות לו, וצריך גם להבין את זה, שיש פמיניסטיות חרדיות שחושבות שזה בסדר, כי תכף ננסה להבין למה. וזה מצב מורכב, אבל זה המצב. ננסה שנייה אחת לחבר את זה למאמר שאני ביקשתי מכם לקרוא, של סוזן אוקין המדהימה, שכתבה, האם רב תרבותיות רעה לנשים? והתשובה היא כן. אני ישבתי בארוחת ערב אצל שגרירת קנדה המהממת, בטח פה מכירים אותה, כל מי שמעורב בזה יודע מי. ואמרתי לה, את יודעת, it's all your fault. הכל אתם הקנדים האלה, עם הקימילקה והרב תרבותיות, אתם אשמים, אתם אשמות, קנדה אשמה, בצחוק, כן? כי שנים, אף אחד, עד שקמו כמה נשים חרדיות וצעקו לא נבחרות לא בוחרות, עד שאסתי שושן פתחה את העמוד פייסבוק שלה, עד שאף אחד לא חשב שיש בעיה עם זה, שיש מפלגות מדירות נשים שיושבות סביב שולחן הממשלה. הן לא מפלגות נישה, שוליים, לא משתתפות, רוצות לשמר את הערכים שלהם. לא, זה מפלגות שמשפיעות על החיים של כולן, של כולם, והם חלק מהממשלה, ולאף אחד לא אכפת, לא רק לימין, גם לשמאל. אני זוכרת שכבר היה מאבק ב-2015, אמרה לי, פמיניסטית, אישה מקסימה, מהממת, במפלגת העבודה, אמרה לי, תעשו טובה, אבל אנחנו לא יכולות להגיד את זה מדי בקול, כי אז, תכף נצחק פה, אתם זוכרים שהיה זמן כזה שבוז'י הרצוג כמעט היה ראש ממשלה, כאילו היה נורא, זה היה הדיבור, כאילו שב-2015, שהוא הולך להיות ראש הממשלה, אז בואו לא נדבר על זה, כי אם נדבר על זה, אז הוא יצטרך להכניס את זה למשא ומתן הקואליציוני. זה לא עלה על הדעת שיהיה אפשר להגיד, לא, לא, לא מכניסים מפלגה שמדירת נשים, לא יושבים איתה בממשלה, וגם עכשיו, לשון מאזניים, ניקח אותם. למה ניקח אותם? הם מדירים נשים, הם באמת, אין כמעט מדינה בעולם, אין כמעט מדינה בעולם, אין כמעט מדינה בעולם, תקשיבו, לא רק בעולם המערבי, בכלל, שיש מפלגות מדירות נשים שיושבות סביב שולחן הממשלה. וחברה אחרת ממפלגת העבודה אמרה לי, לא יודעת, שתהיו 500,000 נשים, זה יקרה מאליו. ושאלתי אותה, את חיכית? בכל המאבקים, אני בכוונה לא אומרת שמות, אבל לא צריך לעשות שיימינג, אבל את חיכית? חיכית תמיד שיהיה מאחוריי 500,000 נשים, ורק אז, בואי, מעטות עושות היסטוריה, אנחנו לא רוב. אם אני עושה הרצאה היום, תחת הכותרת, פמיניזם חרדי מהו, ככה, עד פה, זה מה אין סיכוי. אין לי סיכוי לעמוד באולם מלא, ותאמינו לי שניסינו, כשהייתי מנכ"לית משותפת כמה שנים בנבחרות, ניסינו מה שיכולנו בשביל להביא חדרים מלאים שאנשים יבואו לשמוע על פמיניזם. עם סרט, בלי סרט, ככה, לא ככה, לא הולך. זה לאט לאט, זה גיוס. זה גיוס המונות, אבל מאוד מאוד איטי, כאילו בייבי סטפס. אז הכל מתחיל מזה שמקבלים את ההפרדה הזאת. מקבלים את ההדרה הזאת. כן. קווי מהדרין, בהתחלה שזה התחיל, אמרו, נשים חרדיות רוצות, נשים חרדיות בוחרות, נשים חרדיות. אז אני כאן אומרת שצריך לחלק את זה לשניים. לא צריך לנסות לבוא, לעזור לנשים חרדיות להילחם בזה, ומצד שני, להילחם
בכל הכוח במרחב הדמוקרטי, הליברלי, ישראלי, ולהשאיר אותו ככזה. אוקיי? להילחם מאוד. ולא להגיד, הם רוצים, הם בוחרים, צריך לכבד אותם, צריך... לא. צריך לא לכבד אותם. צריך לא לרוץ אחריהם כדי שהם יהיו חלק משולחן הממשלה, בגלל שהם מדירי נשים. ואז הם ישנו את דרכם, כאילו, תאמינו לי. הפוליטיקה החרדית היא הפוליטיקה הכי פרגמטית שיש. הכי פרגמטית שיש. הם רוצים לשבת עכשיו שוב, זה לא רק אולי בכנסת עכשיו, להקים ממשלה, זה גורלי, אנחנו לא רוצים עוד בחירות. בואו נלך לרשויות מקומיות, כאילו. אתן יודעות שאין אפילו אישה אחת, לא שאין מספיק נשים, אין אפילו אישה אחת באף עיר במדינת ישראל, או מועצה, או whatever, סביב שולחן מקבלי ההחלטות. Not even one. אישה חרדית, אחת, כן, אין. אנחנו כן נעשה פה הפרדה בין דתיות לחרדיות, כי תאמינו לי שמערכת החינוך החרדית היא אחרת ממערכת החינוך הדתית, עלי זה היופי, אבל בואו ניקח את ראשת העיר של חיפה, שנבחרה בקולות החרדים, והיום היא מאוד מאוד אסירת תודה להם, ומרשה לעשות אירוע בהפרדה בעיריית חיפה, מתקציב ציבורי. אז אני יודעת שזה מאוד מאוד רדיקלי, אבל צריך גם לחשוב על זה שכל עוד נותנים את הכוח ורצים ומחזרים ורוצים שהם יהיו חלק, ולא מבקשים מהם, דורשים מהם לשנות אז ימשיכו ויהיו מופעי הדרה בכל מיני מקומות. מצד שני, וסליחה שאני אומרת את זה, ויש פה חברות בשדולת הנשים ואני מאוד אוהבת אותם, ללכת להילחם מול אישה בעפולה שאין לה כלום, והביאו לה איזה זמר חרדי לשיר, והאירוע שם מתקיים בהפרדה. לא בטוחה שזה היה המאבק הכי חשוב להילחם בו בעת הזאת, כאילו, הכי באנדרסטייטמנט שאפשר. וזה הבעיה עם זה שיש לנו הרבה מאוד נשים חרדיות שהן מגדירות כבר את עצמן כפמיניסטיות וכאקטיביסטיות, שהן לא רוצות שיעזרו להן במלחמות האלה, אוקיי? אנחנו צריכות שיעזרו לנו במלחמות היותר גדולות, אבל שם אין רצון לעזור. את המלחמות בתוך הקהילה על איפה תהיה המחיצה, כמו שאמרתי בהתחלה מהסיפור שלי בבית כנסת, שם, כי אולי נשים תבואנה ותגיד, אני אעזור לך בכלל, בואו, שהעניין הזה יהיה מעניין שוויוני. שלא תקבלו, שנעשה קמפיין שבית כנסת שהוא לא שוויוני לא מקבל מימון מהמדינה. לא, לא תודה. לא רוצה כזה. לא יכולה כזה. צריך לכבד גם את אורח החיים שלי, את הבחירות שלי, והפמיניזם החרדי במובן הזה הוא מאוד מאוד דומה לפמיניזם אסלאמי, כל מיני פמיניסטיות אחרות שאנחנו מכירות, שהולכות עם כיסוי ראש. אז הכיסוי ראש שלי אומנם יותר יפה ומחמיא, אבל הוא מרגישים אותו, תאמינו לי שמרגישים את הפטריארכיה כל הזמן על הראש וככה, אבל עדיין זה בחירה שלי ללכת איתה. כן, זה פאה. אתם רוצות שנפתח לשאלות? כאילו אמרו לי חצי שעה ואז כן? כן, לא, אני יכולה עוד להמשיך לספר על עוד מאבקים ועל עוד זה, אבל אולי אני אגיד, היא שואלת אם אני יכולה קצת להגדיר מה זה פמיניזם חרדי. אז ככה, עכשיו אני מדברת כחוקרת. כשעשיתי את עבודת התזה שלי, המשגתי פמיניזם חרדי באמצעות המאבק שלא נבחרות לא בוחרות. כשזה
פמיניזם חרדי קלאסי, כן? סופרג'יסטי, כן? אנחנו חושבות ש-2019, לא, עכשיו 1919. לא כיף לנו כל כך. מאז אני מגלה שיש עוד כל מיני קולות וכל מיני סוגים של פמיניזמים חרדיים. המחקר שלי היום הוא על נשים חרדיות שלומדות גמרא. אז עכשיו תגידו, וואו, זה כבר. ויש חוקרת מקסימה שעשתה רותי פויכטונגר, שכתבה על נשים למדניות שעושות. זה לא שם, אוקיי? way back. כאילו, אנחנו מדברים פה על נשים, באמת, 3.5 שנים יושבות בבית של מישהי ולומדות מסכת קידושין מאברך שמסכים לעשות את זה, והן לומדות לאט לאט, נאבקות עם הטקסט, אבל לא מציעות פרשנות משלהן למה שכתוב. עצם זה שהן יושבות עם הגמרא, כמו אח שלהם, כמו בן שלהם, כמו בן זוג שלהם, זה ההישג. וזה עצוב, כי הן יודעות, גם אני יודעת וגם הן יודעות, הן יודעות שזה טיפה בים. הן יודעות שאחרי 3.5 שנים האלה, הן בדרגה של ילד בכיתה ג' אולי, או ד', כאילו תלוי. אבל זה גם פמיניזם חרדי. פמיניזם חרדי זה מה שנשים חרדיות אומרות שזה פמיניזם חרדי. כאילו, אנחנו מסתכלים על זה מהגישה ההצטלבותית, מה שקוראים, ויש נשים חרדיות שמאוד מאוד, לא כמו שאני אומרת שאולי היה צריך לבחור מאבק אחר, אבל הן אומרות, כן, טוב לנו מאחורי המחיצה, לגמרי. כאילו, גם באקדמיה, גם בכל מקום. עכשיו, זה מורכבות שצריך להבין שהיא קיימת, כאילו, ולא ישר להוציא אותם החוצה מהזה, להוציא את הפמיניזמומטר ולהגיד, לא מתאים, גם פאה, גם זה, סליחה, קראי לעצמך שם אחר, לא. עצם זה שהיא קוראת לעצמה פמיניסטית, עצם זה שהיא אומרת, אני מנהלת מאבק פמיניסטי, כן, אבל צריכות להבין שוב שיש כל כך הרבה נקודות בחירה שאתן, הסבתות שלכם פתרו לכם את הבעיה הזאת. אצלנו הם לא פתרו, ואנחנו צריכות עכשיו לנהל את המאבק שניהלו בראשית המאה הקודמת. אז כן, אולי בסוף נגיע לנשים חרדיות עושות שלום, ואולי לא. אבל, מה שלומך? איזה כיף. עכשיו, אני בכלל אנומליה, כי הקטע שאני שמאלנית, זה היה עוד לפני שהייתי פמיניסטית, זה קרה בגיל 12, ההורים שלי לא יודעים להסביר את זה עד היום. אני חושבת, אגב, אני חושבת שמי שהשפיע עליי מאוד זה חנה זמר, זיכרונה לברכה. אני למדתי שיעורים פרטיים אצל הבת שלה, שלומית, במתמטיקה, חשבון, כמו שקראו לזה, ודקדוק, היינו חברות מאוד טובות, חנה ואני, והיא סיפרה לי על הלימודים שלה, והייתי רואה אותה מתלבשת והולכת לערוך עיתון, ואני זוכרת שבפעם הראשונה שהלכתי להצביע, ב-1992, ישראל חיכתה לרבין, זוכרים את זה? אז זוכרת את אבא שלי, אומר לי, אסתי, את לא מצביעה מפ"ם, את מצביעה ג', כאילו. זה היה, וכן, הצבעתי ג' כל השנים עד לאחרונה. אבל העובדה שאני, זה בכלל, כאילו, אל תצפו לזה שיש עוד הרבה נשים חרדיות פמיניסטיות, כן? חרדיות פמיניסטיות שמאל, פחות, כאילו. עניתי לך פחות או יותר. אין לזה תשובה. פמיניזם חרדי, זה גם לא בעיניי. אני באמת, אני שואלת, ואני מקבלת המון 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 תשובות. ויש נשים שאומרות, בעיניי פמיניזם חרדי זה להיאבק על, בכלל, בעבודת התזה הבאתי הרבה, בשבילן היה, חלק הגדירו את זה כקול, חלק הגדירו את זה כמאבק, חלק הגדירו את זה ככוח, חלק, באמת, וזה איזשהו רצף, ויש מקומות שזה מאוד מאוד כיף, ונשים חרדיות נשארות שם. למשל, בכל מה שקשור לקדם נשים חרדיות למשרות יותר משפיעות בעולם התעסוקה, לזה אין התנגדות, כי זה כאילו תומך יותר בבית של תורה, עוזר יותר לפרנס. אז נשים חרדיות שמתעסקות
עכשיו, תגידו שהן לא פמיניסטיות, הן כן, כאילו, הן רוצות שבמקום שאישה תהיה עובדת באיזושהי חממת הייטק מבזה, היא תרוויח יותר. זה אחלה, אבל היא בוחרת את המאבק שלה רק שם, כי שם פחות משלמים מחיר. כי אם אתם רוצות לשמוע על מחירים, משלמים מלא מחירים. מזה שקוראים לך משוגעת, סכיזופרנית, שמנסים להסיט את הבן שלך נגדך, שקרובי משפחה מנתקים איתך קשרים, לא מזמינים אותך לחתונות, כאילו, כן, משלמת מחיר כל הזמן. אבל זה חשוב, אני הרבה פעמים חושבת כאילו, למה לך? כאילו, אבל אני רואה את הנכדה שלי שעוד לא נולדה. את הנכדות שיש לי מהנישואים שלי, הבן זוג שלי גם מבוגר ממני, ויש לי נכדות, ואני רואה באמת ילדה מבית שמש, שלא קוראת את הספרים שאני קראתי. לא יודעת שהם קיימים. ואני אומרת, אם אני לא אעשה משהו, זה בסוף יהיה רעלות, כאילו, זה הולך לשם. זה רק נהיה יותר ויותר גרוע. מישהו צריך להחזיר את השפיות, ושוב, במקום שזה לא הלכה, ולא לספר לי הלכה, שמהלכה, אני יודעת, אני באתי משם, אי אפשר להתנסה עליי, להגיד, את חוזרת בתשובה, את לא יודעת את זה. גדלתי בבית חרדי בתל אביב, וראיתי בעיניי איך המערכת מאבדת את הכיוון, איך היא מתחרפנת, איך תופעות ההדרה וההקצנה והמחיקה הגיעו למחוזות פסיכיים, כאילו, אין לי איך להגיד את זה. אני רואה איך סבתא שלי הייתה נראית, ואני נראית כמוה. היא הייתה יותר נמוכה, אבל כן, כמוה. אבל אני רואה איך מורות שלי היו נראות, כשהן היו צעירות בתמונות של האלבומים של אימא שלי. אני רואה איך מחיצות היו נראות פעם בבית כנסת. עכשיו אני מדברת על הבית כנסת שלי, כמה שנים הייתי מתפללת בבני ברק. אני גרה על הגבול בין רמת גן לבני ברק. מאוד אהבתי שם את הסגנון של התפילה, והלכתי להתפלל שם. עכשיו, זה היה איזה מניין שהוא גם היה בבית כנסת שפעם היה של דתיים לאומיים, וחרדים השתלטו, כבשו. דמוגרפית פשוט, אין... ובשנה הראשונה עוד הייתה מחיצה, בשנה השנייה זה היה כזה אטום כזה, כמו כזה וילון כזה אטום, בשנה השלישית זה היה קיר, והכניסה הייתה מאחורה, מהצד של הפחים והחתולים. ואז אני זוכרת שישבתי ואמרתי, למה אני הולכת את כל הדרך הזאת עד לפה, בשביל להתפלל, בעצם בכיתה עם בנות. זה מה שקורה, כי את מתפללת בכיתה עם בנות, את לא שומעת מה שקורה שם, את לא רואה מה שקורה שם, את צריכה להיכנס מסביב. אז בחרתי להפסיק ללכת לשם ולנסות להיאבק על זה שהבית כנסת ליד הבית שלי לא יהיה הבית כנסת שם. וזה לקח שנתיים, זאת אומרת, עוד לא הצלחתי, אבל הצלחתי להיכנס לוועד, כמו שאומר. עוד שאלות? כן.